נעים מאוד, אני אלירן בן יאיר, אני בן 18 ונולדתי בפתח תקווה בישראל. 18? אוקיי. זה כנראה מסביר למה אנחנו בפארק שעשועים. אלירן, איפה אנחנו? חברים, ברוכים הבאים לשכונה הכי מגניבה בפתח תקווה, שכונת פג'ה. פג'ה? אז אני מייצר סרטונים בכל רשתות המדיה, והקהל שלי הוא בעצם קהל של נוער, חבר'ה בין גילאי 14 עד גילאי אפילו 25 הייתי אומר, טיפה מעל הנוער. מעניין. בתכנים בעברית, אנגלית וגם ערבית לפעמים. אז קודם כל אני, ובאופן כללי רוב האנשים שחיים כאן בארץ הזאת מגדירים את עצמנו כישראלים. העובדה שהיינו חיים במקומות שונים לפני כן בגולה, מתארת את המקומות שהיינו חלק מהחברות בהן. זאת אומרת, מעולם לא היינו באמת חלק מהעם האתיופי או המרוקאי או התימני, אלא היינו חלק מהחברה במדינות האלה. אבל לנו, האנשים שבעצם דור שני, שלישי, רביעי, לעולים שחזרו לארץ ישראל מהמקומות האלה, חשוב גם לשמור את המסורות מהגולה. אני מאוד מסכימה עם ההגדרה הזו. אני חושבת שכולנו חיינו בחברה מסוימת, ועכשיו כשאנחנו פה, אנחנו כולנו ישראלים, כי זה המקום שאליו שייכים היהודים מכל העולם. סיימנו את הפרק הזה בגולה, ועכשיו חזרנו הביתה. ככה אני רואה את זה. מה המסר שלך לקהל הזה שצופה בך או מקשיב לך? המסר שלי לקהל הוא בעיקר העניין הזה שלכל מטבע יש שני צדדים וחשוב מאוד לראות את שניהם. אני מראה להם את הצד שלי ואת הצד השני הם כמובן יראו אותו מהמדיה או מחברים שלהם גם כן. אז המטרה שלי זה שבכל פעם שהם יגשו לפיסת מידע שקשורה למציאות כאן, הם יגיעו אליה בגישה שיפוטית. יזכרו שלא משנה מה, לכל דבר יש שני צדדים וחשוב לבדוק את שניהם. ואיך בעולם הערבי המסר שלך נתפס? אמרת שאתה בעצם גם פונה לקהל הזה. אז האמת שיש לי יותר מ-20 אלף עוקבים ממדינות ערב, מסעודיה, תימן, סוריה, בעצם כל מקום אפשרי. לפעמים אני מקבל תגובות מאוד מאוד חיוביות מאנשים שבאמת הצליחו לראות את הצד שלנו טיפה בצורה יותר חיובית. ולפעמים אני גם מקבל המון תגובות שליליות, אבל זה נורא תלוי בבן אדם שאליו מגיע המידע ומן הסתם החוויות שהוא חווה בחיים. דרך המדיה אני הגעתי לאנשים מכל מדינה כמעט אפשרית בעולם, התחברתי עם אנשים מדהימים, וגם לי, כבן אדם, זה עזר לי לראות את הצד היפה בכל מדינה אפשרית, כי עכשיו אני יכול בעצם להסתכל על כל מדינה ולהגיד, וואלה, יש לי חבר מהמקום הזה, ואני לא יכול לסנוע מקום שלם בגלל מה שאני רואה במדיה, אלא אני מכיר אנשים מבפנים ואני יודע כמה טובים הם, כמה הם יפים. אני תמיד אומר שהמלחמה שלי היא לא מלחמה פיזית, אלא מלחמה למען שלום. המלחמה להכיר את הצד השני כמה שיותר ולעזור להם להכיר אותנו, להכיר אחד את השני. איך המקרה מיוחד מהרשת שאתה זוכר? האמת שאתמול היה לי שיחה מאוד מעניינת עם בחור מסוריה שהוא פתח את השיחה בקצת כללות עליי, על העם שלי, על המדינה. והמון טענות שאנחנו שוחטים אנשים ברחובות לכיף שלנו. אני באופן אישי לא מאמין גדול בליצוק או לקלל, אני יותר מאמין בלתת לאנשים לבדוק את המידע שהם מדברים עליו. אז מה עשית? בעצם הסברתי לו איך שאני רואה את המציאות שבה בעצם אני יודע שהצבא שלנו מטפל בפצועים סורים על הגבול, מטפל בפצועים פלסטינים מעזה שמקבלים טיפול רפואי בישראל, ונתתי לו את האפשרות לבדוק את זה, ובאמת יצא לו לבדוק את זה תוך כדי השיחה שלנו. ובערך קצת אחרי שעתיים של שיחות מאוד נחמדות, הוא סיים את השיחה ותודה רבה אחי, למדתי המון ממך ואני אמשיך לחקור ולהישאר עם גישה שיפוטית כלפי שני הצדדים. מהמם, ומה החברים שלך במדינות ערב חושבים על הגיוס לצה"ל? אז זה לא שנאה שמגיעה מהן, אלא זה יותר סקרנות. יש להם המון המון שאלות, המון תהיות, כי מצד אחד יש את מה שהם רואים במדיה, ומצד שני את מה שהם חווים ממני כישראלי יהודי שחבר שלהם. אז זה מלא להם המון תהיות, המון שאלות, ואני באופן כללי מאמין שהם די סומכים עליי ומאוד מאוד מכבדים אותי. אז השאלות האלה המשיכו ויובילו למקום מדהים לדעתי בעתיד. אז מה חבר'ה? זה הכל? מה עם ירושלים? מה עם ים המלח? מה עם הכרמל? רגע, רגע, חבר'ה, נראה לכם שאפשר להספיק בארבעה ימים את המדינה שלנו? יקקס בוסנל מדיאל קרום. ישראל הגראצ'ין גובינגו. תאו זורונה בדאולתנה. פריג'ייצי בנשו סטרנו. בואו לבקר בארץ שלנו.